איתן הבר, ערב טוב. ערב טוב לך, למאזינים, לכולם. זה היה נוסח שגם רבין היה מגיב כשאומרים לו ערב טוב, נכון? בתוכנית טלוויזיה או רדיו. יכול להיות שנדבקתי וטוב עשיתי כנראה, אני לא זוכר. מה, ראש לשכה אבל... נצבע בצבע של ה... של הבעל הבית שלו? ודאי גם ודאי, אחרת הוא לא יכול לתפקד כראש לשכה. כן, מה, אתה מאבד את אישיותך? אתה, יש לך אישיות בהחלט מובהקת. יצחק, נו. באמת, כשאתה בא להיות לצידו של ראש ממשלה, אתה מלכתחילה ברור לך שאתה מוותר לחלוטין על זהותך, על עברך, על כל דבר. וקודם ואתה... כל על האגו. אם מישהו בא עם אגו לתפקיד הזה, יש לו בעיה. אתה היית עיתונאי כל השנים. עיתונאים יש להם בדרך כלל אגו. יכול מאוד להיות. אני יכול להעיד על כמה מחברי העיתונאים שיש להם אפילו משקל עודף של העניין הזה. אני מקווה שלי אין למעלה מהכמות הנדרשת, אבל במפורש אתה בא, אתה מוותר על זהותך לחלוטין. אתה מוותר אולי בקונספציה, אבל אתה באמת מסוגל לוותר. אגב, זו הסיבה, אני אומר לך את זה כרגע, אני לא זוכר שאי פעם סיפרתי את זה אפילו לאדם אחד, זו הסיבה שמשך תקופה ארוכה מאוד סירבתי להפצרותיו של יצחק רבין. כן, סירבת? ודאי, סירבתי שנה שלמה ועד שהוא קרא לדוב יודקובסקי ונוח מוזס, הפציר בהם ונתן להם מכתב שנמצא כרגע אצל דוב יודקובסקי והוא חסר תקדים לדעתי. שמה? שהוא מבקש אותי ומבטיח ובנקיטת חפץ שאחרי שנה הוא לא יבקש הערכה. שנה והביתה בחזרה. את השנות, השנים האלה אנחנו כמעט מכירים. כמעט עשר, כן. תשמע, איתן, ראיתי ככה עכשיו במסגרת התוכניות הלא מעטות ביום השנה ה-15 לרבין, תוכנית שאתה משתתף בה, בערוץ הראשון של הטלוויזיה, ושם ככה הוקראו מכתבים שרבין כתב, למשל מכתב לאנשים שאימו על חייו, ואיך הוא בסוף כאילו קצת צלח להם, ואתה גם שם קומנטייטור בכלל, מפרשן את המכתב הזה ומה התכוון רבין וככה. ואנחנו, ולי היה איזה חשד, נדמה לי לא בלתי מבוסס, שאתה הרי בכלל כתבת את המכתב הזה. עכשיו אתה יושב, האיש שכתב את המכתב הזה וגם מפרשן אותו כמכתב של רבין. אתה בטח חושב שתתפוס אותי במבוכה גדולה, אז לא, ואני רוצה לומר לך, יצחק, הקדמה בתשובה. אני אומר לך, אז באמת, בארצות הברית למשל, אבל במדינות רבות אחרות, הרי ברור לכל חרש שוטה וקטן, שנשיא ארצות הברית לא כותב לבד את נאומה ומכתבה. יש שיחות איתו קודם? רק רגע, ואני אומר לך, ובארצות הברית איש לא נובר ואיש לא מחטט מי כתב, מי אמר, מה אמר, איך נכתב. אנחנו המדינה היחידה שכבר שנים, ברגע שאיזשהו מנהיג יורד מהדוכן בכנסת ובכל מקום אחר, מתחילים לנחש מי כתב לו את זה. לעניין המכתבים, אני יכול לומר לך, מבחינתי זו הייתה אידיאולוגיה. אני אמרתי לעצמי, כמנהל לשכת ראש הממשלה, אדם מתאמץ, קונה בול, קונה מעטפה, מתיישב וכותב, הוא חייב לראש הממשלה, הוא כמעט, בעיניי לפחות, חייב לקבל תשובה. אם אינני טועה ו... אני מניח שיתקנו אותי אולי, כמעט לא היה מכתב אחד שלא נענה בתשובה. זה בכלל לא חשוב כרגע מי כתב אותו. אלפי מכתבים. פירוש אני, רשי, קיבלנו, אתה אנחנו יודע. קיבלנו, פירוש רשי, אתה כתבת. 400 מכתבים ליום לפעמים קיבלנו בתקופות הסוערות, כולם קיבלו תשובות. כן. טוב, אתה רואה? אז אתה יודע מה? אני אצטרף לדברים שלך. אין להניח שיצחק רבין ישב וכתב 400 תשובות ליום, שאם לא כן, הוא לא היה ממלא את תפקידו נאמנה. וקנה לנאומים? כבר דשו בעניין הזה כל נכון, כך הרבה. נכון, בעניין הזה באמת דשו. אז בוא נעבור לנושא הבא.
נו, בסדר. תגיד לי, איתן אבר, שמע, עברו 15 שנה, איך רבין נראה לך היום? גם אתה שותף ככה, אתה יודע, על ההעלאה שלו במשך השנים? רבין בעיניי תמיד היה בשר ודם, עם חסרונות, עם יתרונות. לדעתי כמובן, לעניות דעתי הקובעת, כמו שאמר פעם דוד בן גוריון נדמה לי, אם אני נתלה באילנות גבוהים לפחות, יתרונותיו עלו על חסרונותיו, אבל יאמרו אחרת. הדבר שאחרי 15 שנים בולט בעיניי, ואחרי כל מה שעברנו כאן, מלחמת לבנון השנייה, אתה יודע מה, יהיו כאלה שיקראו לזה ההתלבטות. אני אפילו לא מהסס לקרוא לזה הססנות. יופי, יוצא מן הכלל. כל החלטה כן, של יציאה... כן, מנהיג צריך להסס, אתה אומר. כל יציאה לפעולה שמסכנת חיי אדם, כל החלטה שגורלות אדם נחתכים בה, הלוואי שכולם יתמוטטו ויעססו ויעשו מה שהם רוצים. כן. אני הקטן הייתי עד, ראייה, שמיעה, ולפעמים גם שותף לכך שההחלטות של היום בבוקר, יצחק, הן ההלוויות הצבאיות של מחר בערב. ואתה לפעמים מורט את שערותיך. אתה אומר, אתמול בבוקר זה עדיין היה בבחינת נייר, מפה, תצלום אוויר, רעיון, והנה היום אתה כבר מתדפק על בתי הורים שקולים ובא לנחם אותם. אבל צריך להחליט, לא? אז בסוף מחליטים, אבל ההחלטה קשה כשאול, ותמיד, תמיד, אני כל כך שמח שיצחק רבין, אני לא אומר יותר מראשי ממשלות אחרים, אבל לפחות כמוהם, אני אומר לך גם יותר, אמן לי, התלבט והיסס, ושלח את אנשי צהל והמוסד והשבק הרבה פעמים בידיים ריקות. כן? כן. אתה ישבת בישיבות האלה? במידה מסוימת, כן, ואני רוצה לומר לך, זה לא פשוט. תכלית קיומם של צהל והשבק והמוסד זה פעילות. הרי הם לא ישבו כל היום בחיבוק ידיים. ושם יש אנשים עם מוחות מבריקים ואנשים נועזים, וכל הזמן ממציאים לנו פטנטים, ממציאים לנו פעילויות להרתעה, להגנה, להשגת מידע. ולפעמים ההצעות האלה הן סיומן של הכנות של חודשים ואפילו לפעמים שנים. מגיע לראש הממשלה והוא אומר לא. הרגעים שהוא אמר לא היו הרגעים המאושרים של חיי שם. כן? כן. ולא היו לך ויכוחים איתו, תשמע, אתה הרי היית, ברגע שלך משפחה רוויזיוניסטית, רבין הלך והתקרב לך לשיחות שלום. נו, זה הצבן אותך בחלק מהזמן, לא? ולא התווכחת איתו? לא, כבר מזמן לא משייכים אותי למחנה הרוויזיוניסטי, כבר עשרות שנים. אתה לא ממש איש שמאל טוטלי, הייתי אומר. אני אף פעם גם לא הייתי ואני לא אהיה, אני אומר לך במפורש, אבל אנחנו לא מדברים עליי, מדברים עליו. אז אני אומר לך שהיו לי לא מעט ויכוחים קטנים איתו, אבל ברגע שהוא הכריע תמיד הייתי לצידו. עשיתי כל דבר לסייע לו, נכון, וזה פורסם גם בספרים של דני יתום, של מרטין אינדיק. לעניין אוסלו, א', הוא מידר אותנו, לא ידענו דבר וחצי דבר, ומי שיגיד לך מהלשכה שהוא ידע, בשקר יסודו. לא ידענו. כשנודעו הדברים... אתה לא השתגעת מאוד אני שמחה. אני מאוד לא השתגעתי, יחד עם עמוס גלעד אגב, אמרתי לו את דעתי בעניין, כעסתי מאוד אגב גם על המידור, אבל הבנתי אותו. וחשבתי לנכון שזה לא נכון לנסוע לוושינגטון. בלילה של הדרמה הגדולה אם לנסוע או לא, פעלתי יחד עם אמריקנים דרך אגב, שלא רצו לראות את ערפאת על המדשאה בבית הלבן, פעלתי למנוע את נסיעתם של השניים, לא רק של רבין, גם של ערפאת. אבל בשבת בבוקר
יצחק רבין הכריע בעד הנסיעה, והשאר היסטוריה. אני רק רוצה להזכיר לך שבעקבות ההכרעה הזאת, שמעון פרס התפטר מתפקידו כשר חוץ, וזה, תראה את מוזרות דרכי ההיסטוריה. אני טלפנתי לאבי גיל ב-8:25 בבוקר להודיע לו על כוונת יצחק רבין לנסוע במקום פרס, ושכחתי שאפשר גם לעשות פריצה לחדשות. אמרתי, עד 9 יש 35 דקות, ובידע יודיע. אבל הייתה פריצה בכל ישראל, והטענה הייתה שהוא שמע את ההחלטה הזאת ברדיו. פרס. אוי ואבוי מה שקרה אחר כך. תגיד לי, אם אתם כבר מזכירים את פרס איתן הבר, תראה, כל הזמן, הרי כל השנים הם רבו קשות. וגם הניסוחים לא היו קלים, לא בספר של רבין ולא בדברים שאמר פרס. והנה עכשיו, כל הזמן יש תיאורים לגמרי חמים ומתוקים של היחסים ביניהם בתקופה האחרונה. תגיד לי, זאת הייתה האמת? באמת פתאום בשבועות האחרונים וביום האחרון הם נעשו כאלה חברים גדולים? לא, הם נעשו זקנים. נסו, הם התבגרו ללא ספק. אני יכול לומר לך שבזמנו כאשר דוב גולדשטיין המנוח כתב את ספרו של רבין פנקס שירות, יצחק רבין נתן לי את ההגעה לקרוא, קראתי את שני הכרכים, וכשהוא שאל אותי מה אתה אומר, אמרתי יש כאן רק שלוש מילים מיותרות, חתרן בלתי נילא, נכון, ואמרתי לו אתה יודע מה יהיה מזה? ותיארתי לו את המהומה שתיווצר, וראיתי שככל שאני מתאר לו את המהומה שתהיה, הוא יותר מרוצה. אז חדלתי מלהפציר בו. נו, ובסוף הוא חשב, בסוף, לא חשב שהוא חדל? יחסי העבודה ביניהם היו תקינים ומעלה, שותפות גורל, ואני לא אומר את זה בשום לעג או זלזול, הם באמת התבגרו, והבינו ש... אז פרס לא מגזים אחרי מעשה בתיאור, אתה אומר. אולי קצת מגזים? תראה, יש כרגע אידיאליזציה של היחסים ביניהם, אבל בסך הכל לקראת הסוף, בוודאי בערב האחרון, ראיתי את התמונות של החיבוק. אני כבר לא ראיתי את החיבוק עצמו, ממש דקות לפני הרצח. וזה נראה לי כבר כמעט כשבירתו של סי אולימפי. כן. תשמע, דיברת קודם, איתן, על חיסרון של רבין, שהוא מעלה בעיניך הססנות. ומה, איזה חיסרון או חסרונות היו לו שהיו באמת חסרונות? אם הוא היה אדם בלי חסרונות, הוא היה אדם המושלם. אבל אם אתה... לוחץ עליי לחץ פיזי מתון, אני אענה לך שהוא היה נרגן מאוד. נרגן, אה? מה זה נרגן? עצבני, כל דבר שלא היה תקין, אפילו במעט, העלה את חמתו בדציבלים בלתי נסבלים. נעשה אדום. נעשה גם אדום, ולפעמים... השאגות שהיו קוראות את הלשכה... גם עליך? היו על דבר... ודאי, אוהו. אני הייתי המלצר הראשי, הטבח. ואיך עמדת בזה? פעם ראשונה, פעם שנייה, אפילו יותר, הייתי בתימהון מוחלט. אחר כך, פעם פעמיים גם אמרתי, אם אתה רוצה, אני אלך מפה. אחר כך התרגלתי, אבל... לאחרים היה קשה מאוד להתרגל. איזה עוד מגרעות? אתה הזכרת את המידור הזה? המידור היה דבר קבוע אצלו? או, המידור היה, מבחינה זו, יצחק, תרשה לי לומר לך, כל מי שמגיע לכס רשות הממשלה עבר מתחנה רצינית ביותר ברמה הפוליטית. נבגד על ידי חברים. קיבל סיוע מכאלה שנדמה לו היו שהם אויבים. האנשים האלה, ואני אומר לך את זה נכון לגבי כל ראשי הממשלה עד האחרון שבהם היום, חשדניים בצורה בלתי רגילה. זה לא, מה,
וואלה, זו לא תכונה נעימה במיוחד. יכול מאוד להיות, אבל אתה לא חש בה כל כך בעבודה, בלחץ העבודה. ואני רוצה להגיד לך... מה, בך הוא גם חשד? בכולם, בכולם. באמת, היכולת התמרון המדהימה הזאת בין שלושה, היינו שלושה אנשים שהיו פחות או יותר צמודים אליו מטר, זה שמעון שבס כמנכ״ל המשרד. שלא תמיד היחסים ביניכם היו אידיאליים? בתחום העבודה כן, באשר להתנהגות היו לי הערות, דני אטום כמזכיר צבאי ואני. אני קראתי עכשיו את ספרו של דני אטום, ונדהמתי לגלות כמה לא ידעתי מה התרחש מטר מתחת לאפי. השתייה אצלו הייתה עניין רציני, כי אני, תשמע, ראיתי אותו שותה במסיבות, הוא ידע בהחלט לשתות בלי שזה ייראה. ההשפעה היחידה הייתה שהיה עומד בפינה, והאיש הזה, הביישן, היה מדבר בלי הפסקה. מדבר בלי הפסקה... אני הלכתי לבוא להתקרב ולשמוע. תשמע, מדבר בלי הפסקה, זו הייתה תכונה בלי שתייה ועם שתייה. כן. אני אגב רוצה לומר לך שלעניין המדבר בלי הפסקה, פעם הוא הופיע בפני תלמידי תיכון חדש בתל אביב, שהכינו כ-50-60 שאלות. עלה תלמיד ראשון, שאל שאלה ראשונה, ויצחק רבין ענה את כל השעה שאלה אחת בלבד, נותרו עוד קרוב ל-49 שאלות שהוא לא ענה. אני מקווה שלא תעשה את זה לי פעם, עכשיו, איתן. לא, פעם הוא דיבר עם שר ההגנה היפני, שר ההגנה היפני שמע אותו שעה שלמה, בסוף אמר, "Thank you", קם והלך. כמעט אותו דבר היה בפגישה הראשונה עם קלינטון, שתוארה בפינו כל העוזרים כקטסטרופה. נו, קלינטון לא נפגע מזה? אבל קלינטון קיבל שיעור יוצא מן הכלל על מה שקורה במזרח התיכון, ולימים תיאר את זה כשיחה מלמדת. אומרים שגם ברק לפעמים, נפגש עם נשיא אמריקאי ועושה איזו הרצאה. אני חושב שזו תכונה שראשי ממשלות נדבקים בה אחד מהשני. כן. שמע, השמועות אומרות שאתה מחזיק בנייר שהיה בכיסו של רבין בשעת הרצח, בנוסף לשיר השלום המוכתם בדם. זה נכון? זה לא שמועות, זה סיפור נכון שכבר סיפרתי אותו זמן קצר אחרי הרצח, יותר מפעם אחת גם ברדיו. בכיסו של רבין, בכיס החליפה המוכתמת בדם, היו שני פתקים. שיר השלום המוכתם בדם, שניסיתי ליצור ממנו את סמל המדיניות הרבינית. ויום לפני, ביום שישי, לפני שכל אחד פרש לביתו, ובדרך כלל זה כבר היה כמעט עם הדלקת הנרות, יצחק רבין ביקש ממני לתת לו על פתק את רשימת הדוברים מחר בעצרת, לפי הסדר. הכנתי לו את הרשימה הזו, פתק קטן שיש בו, הייתי אומר, מילימטר על מילימטר של מדמו של יצחק. וזו רשימת הדוברים. את הפתק הזה החלטתי להשאיר לעצמי ולא לתת לו פרסום. בין השאר, מפני שמהפתק עצמו אני מובלט בו יותר מדי. ואני לא חושב שאני צריך להבליט את עצמי כשמדובר בראש ממשלה שנרצח. תגיד, לבני משפחת רבין יש טענות נגד היחידה להבטחת אישים. גם לך? אתה בכלל בקשר איתם? קודם כל, כבר פרסם נדמה לי כרמי גילון בספרו שאני יום-יומיים אחרי הרצח באתי לבקר את יורם רובין בבית החולים, והם ראו בזה מעין צעד פייסני. יש לי המון טענות ליחידה להבטחת אישים, היא לא מילה את תפקידה. אבל אין לי טענות לאף אחד שם באופן ספציפי. עם מפקד היחידה דאז אני מקיים פגישות קבועות תמיד בערב יום הזיכרון, אבל יש לי טענות כבדות מאוד בעניין הזה, מאוד כבדות לעצמי. שמה, איזה טעם יש לטענות אם הן לא קונקרטיות ופרסונליות?
זה התחמקות, אני, לא? לא, אני חושב שבמדינה הזו התפתחה תרבות של האשמה פרסונלית ורצון לעריפת אישים, ראשים אישית. אני לא שותף לעניין הזה, אבל אני אומר לך, עיקר הטענות הם שלי, הם לעצמי. אני שייך לחבורה שנדבקתי מיצחק רבין בזלזול הבוטה כלפי המאיימים על חייו, כלפי המפגינים, ולא הערכתי כמו רבים אחרים את ממדי הסכנה. מה אני אגיד לך יצחק? 15 שנים של התייסרות והתלבטות, זה אני שזרקתי את השוטרים במימונה באשקלון, אמרתי להם, ראש הממשלה בא להיות עם העם ולא באיזה גטו שוטרים, ובהרבה מקומות אחרים אני בהחלט מתייסר כהוגן. תגיד, מה קורה, איתן אבר, כשאדם נעשה ראש הממשלה, בגין הבטיח את ארץ ישראל השלמה, ואם יבקשו ממנו לפנות בית אחד, והוא הבטיח להקים את ביתו בסיני, ובסוף הוא פינה מה שהוא פינה, ורבין אמר שמי שיחזיר את הגולן יפקיר את ביטחון ישראל, ואחר כך הביע נכונות, וברק הבטיח, ושרון, אבי ההתנחלויות, אנחנו יודעים הרי את כל ההיסטוריות האלו. מה קורה שם? או, זה נדמה לי נושא... כמובן, אולמרט, נתניהו, כן, כולם. כן, כן, כולם. אני מניח שגם ביבי נתניהו, גם אם הוא לא אומר את הדברים בפה מלא. פשוט מאוד, קודם כל האחריות הכבדה. אתה בא לחדר הזה ו... אתה מבין שאתה פשוט לבד, מאחוריך יש רק ארון ספרים. אין אף אדם, האחריות נעצרת כאן, אצלך. מתקיים דיון גורלי בחיי אדם. 10, 12, 6, 4 יושבים מולך, וכאשר תם הדיון, כולם מסתכלים עליך ומחכים למוצא פיך. ואתה למד הרבה מאוד דברים שלבד מהאחריות, שכדאי לדעת אותם כראש ממשלה, ואתה לא יודע את מידת עומקם, למשל, התלות שלנו בארצות הברית. אם הייתה לי הפתעה אדירה... הממשלה, והיה שגריר בארצות הברית, הוא לא יודע... אם הייתה לי הפתעה אדירה, זה ממדי התלות הישראלית בארצות הברית. אני אומר לך בהגזמה ציורית, חוץ מאשר לנשום, אנחנו תלויים כמעט בכל דבר אחר בארצות הברית. אתה רואה שביבי בינתיים לא מוותר בעניין ההקפאה. הוא יוותר. לפי הנוסחה הזאת הוא יוותר? אם אני זוכר משהו מגרסא דינקותא, לתי ונחזי. עוד נראה. כן. תשמע, איך הוא הגיע? אני מאוד מעריך את ביבי שעומד בפרץ, אבל... האמריקאים דורסניים ויודעים בדיוק היכן ללחוץ ועל מי. תשמע, הרי זו חוכמה קטנה לנסות את התשובה לשאלה או לשאול אותה מה היה קורה עם רבין היה נשאר בחיים ומה הוא היה עושה עכשיו, הוא היה מאוד מבוגר, אבל נניח לפני שנים, האמא שלו היה בא קודם. הסוג הספקולציות הזה הוא כמובן לא רציני, כי אנשים גם משתנים והנסיבות משתנות. ובכל זאת, מה אתה אומר? הרי כולם מנסים לאמץ אותו, ביבי ורובי ריבלין, הנה הוא לא יחלק, הוא לא התכוון לחלק את ירושלים וכולי. כן, כל אחד עם הרבין שלו. כן. כן, אני באופן קטגורי לא מקבל שיש, אני אומר גם, אין בהיסטוריה אילו, ואני מסרב בצורה הכי חריפה להשיב על שאלות של אילו. אבל אני מסתכל לאחור לא בזעם ואומר לעצמי, אלוהים אדירים, איזו תקופה נפלאה זו הייתה. הרי נפלנו מהרגליים מרוב קבלות פנים, למשל, לראשי מדינות, לנשיאים, למלכים, לראשי ממשלות. יצחק, אני זוכר, אני אומר לך, איך הייתי, לפי הפרוטוקול צריך לערוך ארוחת ערב לכל ראש ממשלה מכהן שבא. לא יצאנו מקינג דוד בערבים. כל הזמן ארוחות ערב, ואני מטלפן, אני מגייס, מנסה לגייס שרים,
ואחד מהם אומר לי בטלפון, אני לא בא, למה אני לא בא? תגיד לי, לוואצלב האוול אתה מזמין אותי? שבוע שעבר לנסיך פיליפ, אף אחד לא זוכר שהוא היה כאן. לנסיך פיליפ לא הבאת אותי. למלך קרלוס... לנסיך פיליפ הרי קבורה בירושלים, לא? נכון. כן. עשה ביקור במשפחה. למלך קרלוס לא הזמנת אותי. לוואצלב האוול אתה רוצה שאני בא, אתה מבין? וואצלב האוול, באמת מגדולי הגדולים. זה, אני לא מדבר כבר על ראשי ממשלות... של מדינות אחרות וקטנות, שמעולם אגב כף רגלם לא דרכה על אדמת ישראל, וכנ"ל ראש ממשלת ישראל, פעם ראשונה ולצערי גם אחרונה, כף רגלו דרכה במקומות שמאז הקמת המדינה לא הרשו לראש ממשלה ישראלי להגיע. אינדונזיה למשל. איך הוא נעשה איש שלום? תשמע, הוא הרי היה... במסורת אחדות העבודה, שהייתה החלק הניצי של תנועת העבודה, בסופו של דבר. ודאי גלילי, גם יגאל אלון, תשמע. וודאי וודאי טבנקין. נו, מה בכל זאת, מה היה הרגע? זה היה הרבה רגעים, מה קרה? הוא בכלל הפך לאיש שלום ממש? אמרתי לפני רגע בהערת צדדית שלכל אחד הרבין שלו. אז הרבין שאני הכרתי היה בהחלט איש שלום, שאף לזה, ונדמה לי שזה היה דווקא שמעון פרס, שאמר פעם, נדמה לי שזה היה הוא, אם לא יסלח לי, שרק מי שחווה את המלחמות על בשרו, יודע להעריך את חשיבותו של השלום. אם זה לא הוא, אני מתנצל. בכל אופן, אני חושב שהאמירה הזאת נכונה מאוד לגבי יצחק רבין, בעיקר, כאשר הוא בא פעם שנייה לכהונה כראש ממשלה, וראה את זה כעמוד האש לפני המחנה. אבל אני רוצה להגיד לך באחריות, הוא היה רחוק מלהיות איש שלום עכשיו, ולא בגלל או בעקבות דעותיי לשעבר, אני אומר לך באמת, הוא... אילו היה רואה את ההנצחה שאנשי השמאל היותר שמאלנים עושים לו, אני לא בטוח שהוא היה מוחא כפיים. קונקרטית, נניח, אם היו אומרים לו אי אפשר שלום בלי להחזיר את אריאל, הוא לא היה מוותר על אריאל. אמרתי בהיסטוריה אין אילו, וקשה לי לומר לך בוודאי. תגיד לי, זאת המורשת, כי אתה יודע, כל הזמן יש ויכוחים, הייתה מורשת, לא הייתה מורשת, מה זה מורשת רבין? אולי יש הגזמה, אולי יש מה, לא, ראש ממשלה, לא, לא, הוא לא פילוסוף, הוא לא צריך להשאיר מורשת, הוא משאיר את העובדות. אני הקטן חושב שאין דבר כזה שנקרא מורשת, אני חושב שמורשת זה אוסף האמירות והמעשים של כל אדם בחייו. מה שהוא אמר, מה שהוא עשה, בוודאי אם הוא פוליטיקאי ומדינאי, ובוודאי ובוודאי אם ראש ממשלה, זו המורשת. קח את כל מה שהוא אמר, קח בעיקר את כל מה שעשה, כי באמירות הוא לא היה חזק. זו המורשת של יצחק רבין. תגידי, אתה הרי... אני מסכם אותה באמת בשתי מילים, ביטחון ושלום, אבל ביטחון קודם לשלום. אתה הרי ראית אותו מקרוב כל הזמן, הרי הסיפור ישן הוא שככל ש... הרים, נראים, אתה יודע, כשאתה מביט אליהם מקרוב, מנהיגים נעשים קטנים יותר, בניגוד לדברים אחרים. הוא לא קטן אצלך, למרות שראית אותו כל כך מקרוב? כלומר, נשאר מסתורי, נשארה קריזמה? בהחלט כן, בהחלט כן. כי קשה מאוד להשאיר קריזמה כשאתה מצב אינטימי עם מישהו. זה נכון, ואתה מקים... לומד את חולשותיו, אתה רואה שלא כל דבר כפי שהוא מצטייר בספרים ובעיתונים הוא מדויק. אתה גם יודע מה מתרחש מאחורי הקלעים ואיך זה בושל כדי להביא לידיעת העיתונאי או השדר, ואז אתה פחות מעריך את העיתונות, את התקשורת. כן, עדיין, למרות שחזרת לעיתונות.
כן, בהחלט. אני אמרתי למישהו שעבר לעבוד כעיתונאי אצל ביבי נתניהו, אמרתי לו, אתה לא תחזור בכלל, ואם תחזור, תחשוב אחרת על העיתונות. אבל זה לא עניין לעכשיו. ודאי שאתה רואה אותו בדברים הקטנים, אז זה לא בדיוק אל עליון, אבל לאורך השנים... הוא גם לא שמר על מסתורים. תראה, משה דיין, פעם שאלתי אותו, כבר סיפרתי את זה כאן, מה העניין הקריזמה? לא ברעיון, בשיחה אישית. אז הוא אמר לי, פשוט מאוד, לא, למה אל תסביר את עצמך ואל תתנצל? זה היה משה דיין. זה יוצר קסם אישי, זה יוצר איזה מתח. אבל רבין לא היה כזה. לא, רבין לדעתי היה גלוי בכלל, כספר לא? פתוח, ובעיקר הוא היה איש אמת. זאת אומרת, הוא חשב עליך משהו, הוא אמר לך את זה בפרצוף, והרבה פעמים זה העמיד אותי, לא רק אותי, גם הרבים אחרים, במצב לא נעים. אני נהגתי אחר כך תמיד לנקות אחריו, מה שנקרא, נהגתי לטלפן לאנשים, להגיד להם, זה לא בדיוק כך, זה אחרת, זה הוא התכוון, הוא לא התכוון, ובלבד שיצא, תצא אווירה יותר טובה. תראה, אני, לי הייתה הרגשה של קריזמה אצל רבין. אני די חשדן לגבי קריזמה של פוליטיקאים, אתה יודע, אני מיד נביט בעין עקומה. אבל במעט מעט הפגישות שהיו לי, גם ראיינתי אותו פה כמה פעמים, כן נוצר איזה סוג של מתח, אולי בגלל התפקיד. אבל היה לי רושם שלא רק בגלל התפקיד. יש משהו בשפת האישיות שלו שעשה לי איזה סוג של ככה... דיסטנס. כן, אני חושב שהוא היה הדבר הכי רחוק ממה שנקרא היום בעגה שלנו סחבק. הוא לחלוטין לא היה כזה. הוא אהב מפעם לפעם לשמוע דברי רחיל, אבל בערכות ליל שבת אצל לאה ויצחק בבית, אתה... הוא אהב רחיל, כן? מהפוליטי בעיקר מדבר, או גם אישי? אתה מדבר 2-3 דקות על, נקרא לזה, רחילות פוליטית ברמה היותר נמוכה. ומיד עובר ליחסים שבין ארצות הברית לאיראן, או מעמדה של ארצות הברית בעידן הגלובליזציה, או... ומיד אתה מקבל סקירה מפורטת, מאוד עניינית, אבל מפורטת, מכאן ועד חצות. אגב, יצחק, שלא יאמר, אתה שאלת קודם על השתייה, ולא עניתי, עכשיו אני נזכר. אני רוצה לומר לך שבעניין הזה... אני נדהם לגלות עד כמה האגדות עולות כפורחות, ועל מעיינות הוויסקי שזרמו בלשכה, אני רוצה לגלות לך סוד קטן, בשנים האחרונות לחייו, יצחק רבין כמעט לא נגע, או בכלל לא נגע במשקאות חריפים, לעומת זאת הוא היה מבשלת שחר של בירה. בירה, טוב, בירה זה לא... הוא היה לוגם בירה בכמויות היסטריות. הוא לא פחד מהקלוריות. ואני מודה ומתוודה שזה לא פגם בשום דבר מכושרו הגופני או מחשבתו או דברים כאלה. בטניס הוא היה בסדר? תשמע. בטניס הוא היה מתנועה על המגרש ומגיב כהלכה, לא יותר מזה. חברים היו לו, אני יודע, היה, אני זוכר, חפץ, שהיה יועץ כספי לרמטכ"ל, שהיה חבר שלו. היו לו חברים אמיתיים שאיתם הוא באמת היה מסוגל להתגבר על הביישנות המפורסמת שלו? היו, כמו לכל אדם יש חברים, אבל אצל יצחק ולאה מספר החברים היה במשורה, נקרא לזה. ובאמת ינקלה ונומי חפץ היו בשורה הראשונה במשך עשרות שנים, וזה מה שחשוב. וזה התבטא במה? ההתמדה שם, היכולת להחזיק מעמד, הייתה חלק חשוב מכל פרשת החברות. נו, כן, כן. ושמע, הזכרת את לאה. רבים מאוד חיבבו אותה, היו כאלה שהייתה להם ביקורת עליה. שמע, הייתה לה השפעה? אני חושב שכן. במה? תראה, לאה הייתה אישה מאוד דעתנית, היו לה דעות על כל עניין ובעיקר על כל איש. והוא היה מוכן לשמוע?
אני חושב שכן, אני בטוח שכן. הוא הקשיב לה בעיקר בארוחות הבוקר. ישבה והשמיצה בארוחות הבוקר? אחרי זה הוא נעלם למעינה להרבה מאוד שעות. אתה מצלצלת? לעתים רחוקות, בעיקר כדי לדעת את סדר היום ולמה היא מצטרפת ולמה לא. אבל היא בהחלט הייתה אישה מאוד מאוד מעניינת, שגררה אחריה שובל ארוך מאוד של ידידים, ובאותה מידה גם יריבים. כן. אז מה, בכל זאת, ההשפעה הייתה רק ברשמים פרסונליים? זה גם היה קונקרטי? כלומר, רבין יכול היה לחזור בו ממינוי של מישהו, או ממחשבה על מינוי של מישהו בגלל מה שהיא אמרה לו? תראה, לא הייתי שותף למועצות המשפחתיות שם בענייני מינויים, אבל יכול להיות שהיא אפילו לאה זרקה הערה אחת או שתיים לגבי מועמד כזה או אחר, אבל אני לא חושב שיצחק רבין נענה בדרך כלל לדברים מהסוג הזה. אחד הדברים שחשבתי שהם יעים גם לראשי ממשלות אחרים זה, תשמע, החלטת, תרוץ את זה עד הסוף, לך על זה. אל תשאה לא לעיתונות ולא לרדיו ולא לטלוויזיה. מה היה יחסו למה שהוא קרה בעיתונים? זה לא פגע בו? תראה, בבוקר שלמחרת הרצח, ממש מה שנקרא באשמורת שלישית, נכנסתי ללשכה בירושלים. היה כמובן עצוב מאוד, הייתה עוד אפלולית. ועל השולחן מצד ימין, כמו תמיד, כמו כל בוקר, היו מונחים כל העיתונים סדורים ומאורגנים לקחת הביתה או לקרוא בהם. אני יכול לומר שהוא החשיב את העיתונות, הוא החשיב בעיקר כמה עיתונאים, אבל לומר לך שהעיתונות גרמה לו לשנות את דעתו? הוא קרא מה שהם כותבים? כיתת שר פעם נתנה, שמעתי, עיצה ליורשה, למייג'ר. כן. הוא התלונן, מה זה העיתונים כותבים? אמרה לו, תשמע, אני הפסקתי מזמן לקרוא עיתונים. אל תקרא עיתונים. זה מבלבל לך, אתה קורא את זה על הבוקר, זה מבלבל אותך. פשוט אל תקרא אותם, היא אמרה. אני יודע שבארוחת הבוקר יצחק רבין רפרף על פני העיתונים. וחיפש את עצמו? לא, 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 אני לא הייתי במעמד הזה, אבל אני לא חושב. אני אומר את זה בידיעה, גם במידה רבה עליי, אבל התקשורת לא השפיעה, ואני אגיד לך גם דבר שמקפיץ את כל חברי העיתונאים. התקשורת לא יודעת כמעט בשום דבר, ולא כלום, פשוט לא כלום. אתה לא מגזים קצת, איתן. הדבר היחיד שהתקשורת גורמת להשפעה עליו, זה אם מתפרסמת ידיעה על הנהג שנסע במהירות של 160 קילומטר לשעה, או אמירה כזו או אחרת. לא, אני לא מגזים, יצחק. אולי תאמר לי, איזו מההחלטות הגדולות של מדינת ישראל, שלום או מלחמה למשל, החלטה שגוררת קביעת חיי אדם, גורלות, איזו מהן העיתונות התקשורת ידע? שמע, בהרצאות על תקשורת, שאת חלקם גם אני הרציתי אחת או שתיים מהם, על שאלת ההשפעה של התקשורת, אנחנו אומרים, לתקשורת אין השפעה על עמדות, אבל יש לה השפעה על העלאות של דברים לסדר היום, ויש לה השפעה בהדגשה נוספת של מה שכבר נמצא בפוטנציאל התחושתי שלך. בהחלט יכול להיות שזה בעידן של ראשי הממשלות האחרונים, שלדעתי רגישים יותר מדי לתקשורת ונענים לכל גחמה שלה. יצחק רבין בעשרות שנות פעילותו למד להתייחס לתקשורת כערכה, ואני אומר לך שוב, אני חוזר, על הסכם השלום עם מצרים היא ידע, על הסכם השלום עם ירדן היא ידע, על הסכם אוסלו ידע, על מלחמת ששת הימים,
תראה, מלחמת ששת הימים לא היה עיתונאי אחד. ביילין, השיחות הראשונות של ביילין שהביאו בסוף לזה, גם רבין לא ידע בהתחלה, ואפילו פרס לא. לקח זמן עד שפרס ידע, ופרס ישר עדכן את רבין. כי השיחות הראשונות היו בלתי נחוצות ובלתי חשובות בעליל. זאת עמדתך. כן, אני כך חושב גם. אתה קורא את הספרים, אתה רואה שהם היו התחלה של שיחות... מה פונדק חושב אחרת? לא. תרשה לי לומר לך בזהירות, השיחות הראשונות כמותן היו בעשרות מאות ואולי אפילו אלפים. אבל זה היה לו המשך. אחד הדברים שאני לא יכול לשכוח אותם זה שאתה בא ללשכת ראש הממשלה ותוך יומיים מסתבר לך שכל ישראלי שפוגש פלסטיני, אז אסור היה לדבר עם פלסטינים, בחנות מקולת בקופנהגן מדווח לראש הממשלה על הלכי הרוח בקהילה הפלסטינית. אתה מקבל כל כך הרבה ניירות שאתה בדרך כלל לא נעים לי לומר לך, שולח אותם למה שנקרא פרדיננד לסר. לשולח נדמה לו שהוא ימציא את הגלגל. כן, ואז אתה מקבל בכלל משלחות. שיוצאות לשיחות בפירנצה, ובדרך כלל במקומות מאוד יפים דרך אגב. ומאותן שיחות שאתה מדבר עליהן, באמת לאחר מכן התחילו לצאת דברים אחרים. אבל ההתחלה הייתה ברמה של כל שיחה שהתנהלה עד אז. כן. תגיד לי, אתה היית גם חבר קרוב של... אהוד ברק, לא רק של רבין. מה שם, מה אתה מסביר שקורה איתו היום? תסלח לי לדיגרסיה, אבל אתה יודע, יש לי אסוציאציות של מן ההווה. באתי לדבר על רבין. כן, לא. כן, אתה רוצה להתחמק גם מהשאלה הזאת? אני מוכרח להגיד שלא התחמקת מחלק גדול מהשאלות. היה לי, תשמע, בואו נעשה עכשיו, רגע משפט מוסגר, אתה יודע, אני חששתי, עוד הפעם לדבר עם איתן אמבר על רבין, ומה הוא יחדש. נו, והייתה לי יחד עם זה תקווה, איתן אמבר לא מחזיב בדרך כלל, ובינתיים אני מרוצה. אני מקווה שגם המאזינים. נו, אבל תענה גם עניין ברק. אחרי המחמאה הזאת אין לך כמעט ברירה. אני אספר לך סיפור קצר אחד על ברק, ונדמה לי שזה אומר הכל. ברק כראש ממשלה בקדנציה הראשונה שלו, החליט למנות... נגיד חדש לבנק ישראל, עוד לפני שזה בא לישיבת הממשלה, לאישור הממשלה, הייתה התנגדות מקיר אל קיר, משטיח קיר אל שטיח קיר. והנה בא היום, זה בא לישיבת הממשלה, 23 שרים נגד. הוא היחיד בעד. מתחילה מהומת ויכוחים בישיבת הממשלה, אני לא הייתי אבל אני יודע את הסיפור, כולם נגד ונגד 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 והמצב מחריף. הבחינה דליה איציק במצב הקשה, ביקשה להפסיק את הישיבה, התכנסו כולם בחדר אחר, והיא התחננה שלא יפגעו בראש הממשלה. ממש ביקשה מהשרים, תעשו טובה, כל העולם מסתכל, חפז אסד ממרומי לשכתו מתבונן האם אהוד ברק יקנה או לא. השרים נענו ולעת אחרי הצהריים בתום הישיבה הצביעו כולם בעד נגיד בנק ישראל. מי זה היה? בוא... לא חשוב, אתה אומר. לא חשוב כרגע. איתן. זה לא, תוכנית רדיו, אני רוצה את השמות הקונקרטיים. שמו דוד קליין. עכשיו שמענו. יפה. כן. לא, והנה סוף הסיפור שאומר לך מה זה ומי זה אהוד ברק. לפנות ערב או בערב נפגשתי איתו, שוחחתי איתו טלפונית, ואני אומר לו, תגיד לי, ראית מה קרה? שמעת כל היום את הרדיו? איזה בושות, איך ירדו עליך, לא... 23 שרים נגדך, 23 שרים, אלוהים אדירים. אומר לי אהוד, תגיד לי, מה קרה לך איתן? אני לא מבין. אני רציתי שדוד קליין יהיה נגיד בנק ישראל. מי נגיד בנק ישראל? אני אומר לו, דוד קליין, הוא אומר, נו, אז מה אתה רוצה? יפה, תשמע. אני יכול לומר לך על שיחה אחרת שהייתה,
בעניין אהוד אולמרט והכוונה להפריש אותו מראשות הממשלה. אתה בא ואתה אומר לאהוד ברק, תשמע, מה עשית? מה אתה מחולל את כל הזה? הוא אומר, איתן, אני לא מבין. רציתי שאהוד אולמרט לא יהיה ראש הממשלה? הוא יתפטר מתפקידו? כן. נו, אז מה אתה רוצה? כלומר, מבחן התוצאה? כמובן שמבחן התוצאה הוא בעיניו הכל, והתהליך פחות מעניין אותו. זה אגב... אתם עדיין חברים? זה מורשת סיירת מטכ"ל, שהכל נבחן שם במבחן התוצאה. אתה צריך להשחיל שבב לאוזנו של חפס אסד. שמע, לבחן התוצאה יש משמעות, אבל לא השבב, רק, הייתי אומר. על, בפוליטיקה התהליך לפעמים לא פחות חשוב, הרבה פעמים יותר חשוב בתוצאה. אתה אומר את זה בביקורת? אתה עדיין חבר שלו? אנחנו במצב של שיחות פחות נעימות. נו, עכשיו מתחילה השיחה. אני מניח שזה זמני. כן. זמני לאיזה כיוון? לכיוון פחות נעים? עוד פחות נעים או עוד יותר, או יותר הרבה נעים? הרבה גם תלוי בו, לא רק בי. אבל זה לא משנה. תראה, אני אומר לך, יצחק, תמיד הוא יציג לך את מבחן התוצאה ככזה ש... זה לא משהו... מבוטל מבחן התוצאה, זה עניין רגע, לא בלתי חשוב. על יושבות ראש המפלגה. אתה אומר, תראה מה קורה. זה... הוא אומר לך, תשמע, מי יושב ראש המפלגה? איפה כל אלה שרצו להיות? הוא מניח שהוא גם יהיה? איפה כל אלה שרצו להיות יושבי ראש המפלגה? הוא מניח שגם הוא גם יהיה? אני מניח או הוא מניח? מה אתה מניח? אני באמת לא יודע. ומה הוא מניח, אתה חושב? אני מניח, כפי שאני מכיר אותו, שהוא חושב שהוא יהיה. שהוא יהיה. טוב, אנחנו מתקרבים מאוד לסיום השיחה הזאת. אנחנו חרגנו מנושא. נו טוב, עברת כל כך הרבה התרחשויות ואירועים בחיים שלך כעיתונאי, כמנהל לשכת ראש הממשלה. אם הייתי מבקש לך אירוע אחד, על מה היית כותב או מספר? אבל בקיצור, כי אין לנו כבר זמן. לציון מלאת 50 שנה למרד גטו ורשה, יצחק רבין לקח איתו 50 ניצולי שואה, ובהם את שמואל גוגול, אמן מפוחית הפה, שניגן בתזמורת המוות באושוויץ. גוגול בזמנו בשואה ניגן בעיניים עצומות, והוא אמר, הפעם עם ראש ממשלה אנגן עם עיניים פקוחות. הוא לא עמד במשימה הזו, עמדנו באושוויץ כולנו, בכינו, והוא ניגן בעיניים עצומות. ואז כאשר הוא סיים לנגן, חשתי שמשהו קורה לו, הוא קצת התמוטט ואמר, עכשיו אני יכול למות. שבועיים אחרי זה, יצחק רבין השתתף בהלווייתו בארץ, כי אכן הוא מת. איתן הבר, תודה רבה. תודה לך. זה היה בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין איתן הבר. ערכה שוש שוסטר, ביצוע טכני
פומה ברסלבסקי. וגם אפשר להאזין לתוכנית באינטרנט www.iba.org.il. ולאחר החדשות, חדשות חצות, שישי אישי עם משה תימור, אתם מוזמנים. אנחנו כאמור כאן ברשת ב' ולאחר החדשות מושיק תימור.